אנשים שעובדים הם נפצעים. זה מובן מאליו. זה שייך לחיים. אנחנו מלמדים את הילדים לשמור על עצמם. ואנחנו מחנכים את העצמאות ואת המסוגלות שלהם. אם יש לכם זיכרון שנחרט מפעם, חוויה או סיפור ממגרש הקרוטאות, שתפו אותנו בתמונה, טקסט או סרטון מצולם. אתם מוזמנים לכתוב לנו ולשתף אותנו במייל בכתובת צנוברים@strudelorenim.ac.il. צנוברים, מיזם המדיה של קהילת אורנים.